הסב ונכדו, סיפור עם רוסי. סבא היה זקן מאוד מאוד, רגליו חדלו ללכת, עיניו קעו מראות, ואוזניו כבדו משמוע. גם שיניו לא היו עוד בפיו, וכשהיה אוכל, היה האוכל נוטף על זקנו. לא שיבו עוד בנו וחלתו עמם ליד השולחן, והגישו לו את ארוחתו לחוד על יד התנור. פעם אחת נתנו לו מרק בספל. רצה סבא לקרב את הספל, אך זה נשמט ונשבר. התחילה כלתו נוזפת בו, כי הוא מקלקל הכל בבית ושובר את הספלים. אמרה, מעתה אגיש לך את האוכל בתוך אבוס. נאנח סבא ולא אמר כלום. פעם ישבו האב והאם בבית, וראו את בנם הקטן משחק על הרצפה בלוחית עץ ובונה דבר מה. שאל האב, מה אתה עושה בני? ענה הילד, עושה אבוס אבא. כשאתה ואמא תהיו זקנים מאוד, אאכיל אתכם באבוס זה. הביטו האיש ואשתו זה אל זה ודמעות בעיניהם. הם התביישו על כי העליבו את הזקן, ומאז היו מושיבים אותו עמם לשולחן ומטפלים בו.